בית משפחת לדרמן בכפר החקלאי נווה ארז במועצת בנימין נהרס בחודש נובמבר האחרון על ידי כוחות המינהל האזרחי. המשפחה פנתה לגיוס המונים על מנת לממן באמצעות הציבור את עלויות בניית הבית החדש שלהם. היום הכסף גויס במלואו, הכתבה של טל מאיר. יש כאן כן ציפורים. 7 חודשים לאחר שנותרו מחוסרי בית, בני הזוג לדרמן מרשים לעצמם לחייך. אתמול הושלם פרויקט גיוס ההמונים, הסכום שגייסו עומד על 368 אלף שקלים, ויסייע להם לממן את עלויות בניית הבית החדש שלהם. ואנחנו ברוך השם אחרי הקמפיין הזה מרגישים שגם לנו נבנה בית, ואנחנו רוצים להגיד תודה לכל מי שתמך. ביתם של משפחת לדרמן בנווה ארז שבבנימין נהרס על ידי המינהל האזרחי. לטענת המשפחה, הריסת הבית התקיימה ללא התראה ובלי לאפשר להם להעתיק את המבנה למקום אחר. אם היו רק מודיעים לנו שיש כאן בעיות ועומדים להרוס, היינו פשוט באים עם מנוף ולוקחים את הבית שהוא היה יביל. מאז ההרס ובהיעדר משאבים לבית, נותרה משפחת לדרמן ללא קורת גג. היא מתגוררת בתחנת הקמח שאותה הקימו לפני מספר שנים. התומכים שלהם הבטיחו כי הבית שיוקם ייבנה רק לאחר קבלת אישורי בנייה. נתתי את הנשמה להתיישבות, ובסוף אנשי ההתיישבות במועצה ידעו על ההרס שעומד להיות ולא הודיעו לי. משפחת לדרמן סגרה מעגל ותבנה את ביתה מחדש. שוב עם ישראל מוכיח את אחדותו בזמן צרה. משפחת לדרמן אסירה תודה לכל מי שעזר לשקם את ביתה. ממש המון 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 תודה. סיפור עם סוף טוב.